צהריים טובים וחג שמח. כאן מנהל השירות בטיסה עם מספר פרטים אודות טיסתנו היום. מיד לאחר ההמראה נשמח להתחיל בשירות. נגיש לכם שירות משקאות. לכם שירות משקאות קלים ותוססים, ומיד לאחר מכן ארוחת ערב חמה. הבחירה היום בארוחת הערב היא בין מנת שניצל עם אורז לבין מנה של בסיסות בקר עם קוסקוס. אנו מתנצלים מראש אם בחירתכם הראשונה לא תהיה זמינה. נושא מחלקת העסקים יקבלו תפריט ייחודי. שהפעם המערכת תפעל היטב. מיד לאחר הארוחה או כשנפנה את המגשים נעבור ביניכם נציע למכירה מוצרים פטורים ממכס. פרטים אודות המוצרים והמחירים והמבצעים האטרקטיביים תוכלו למצוא בחוברת Fly and Buy אשר בכיס המושב שלפניכם. כמו כן בטיסה זו יש לנו עבורכם מבצעים מיוחדים לרגל חודש החגים, וכן מבצעים מיוחדים למתנות ומוצרים לילדים. מיד לאחר המראה נשמח לחלק לכם דפי מבצע מיוחדים. בכיס המושב תוכלו גם למצוא את חוברת הקניון המעופף של חברת סקל בשיתוף פעולה עם אל על. המוצרים בחוברת זו אינם פטורים ממכס והגיעו ישירות לביתכם באמצעות שליח ללא תשלום נוסף. נושאים נכבדים, אנו כאן